היינו קבוצה בידידות, מפלגה שלנו עם הקובנה, וקיבלו אותנו. היו 33 מדינות מהעולם, השתתפנו סולידריות עם העם הקובני, ושמחנו מאוד. היינו שבועיים שם וראינו מה שלא מדברים, את השקר, מה שאומרים פה העיתונים, ערוץ 1, ערוץ 2 נגד. ושמחנו מאוד שהיה לנו איזה חבר בוועד המרכזי, זה דוב, שהוא עצמו חבר שלנו, שהוא עצמו רפיק מהדרום, מהדרום, פידרו, הוא היה מתרגם, ודיברו איתו ערוץ 2, ודיבר בדיוק מה שראה העם הקובני, וכל השקר מה שדיברו על העם הקובני, מת מהרעב וכל... ידענו דבר אחד חשוב מאוד, והרבה דברים, שהלימוד שם מעל 91% החינוך והתרבות, הילד, הוא שילד מאמא שלו עד משסטר על חשבון של המדינה, ויש להם, כל התלמידים, הסטודנטים מקבלים כסף, לא רק באוניברסיטה, בערך מקבלים כסף לא רק בשביל הלימוד, גם כן בשביל לישון ולאכול ולשתות. יש להם 30,000 רופאים שהם עובדים בחוץ לקובה, באפריקה, באסיה, באמריקה הלטינית, זה העם הקובני. יש להם גם הכי הרבה רופאים פר קפיטה, נגיד ב-30 רופאים ב... 30,000. לא, אבל כאילו הצפיפות של רופאים לעומת אזרח, כאילו בין האזרחים גם הכי גבוה. הכי גבוה בעולם, זה מה שאני אמרתי לו. כן, והיו מבסוטים, עבדנו, היה למחנה, ואנחנו, המפלגה שלנו והחברים שלנו, עבדנו במחנה, היינו אוספים כל מיני מהלימונים והפרדסים, מה שצריך לשרוף שרפנו, ועבדנו טוב בגינון. שלושה ימים הלכנו לעבוד. כן, ונתנו לנו, תרמו לנו ארבע, איך אומרים בעברית, בשביל סטודנטים שילמדו בקובה. אנשי חדש במפלגה שלנו שישלחו לקובה ללמוד. ועכשיו כל שנה, כל שנה... ויש כזה דבר? יש לנו, עד עכשיו יש לנו ארבע חבר'ה שהם שם לומדים באוניברסיטות ומקבלים כסף. לא רק לומדים, גם כן מקבלים כסף. כאילו חבר'ה צעירים, כאילו... וכל שנה מקבלים עוד שניים. ובשנה הבאה גם כן יש סולידריות שנוסעים לקובה. ואני מקווה גם כן שיקבלו עוד שניים או שלוש מהחברים שלנו, הידידים שלנו, של חדש, של המפלגה שלנו, שילמדו בקובה. קובה היום הוא אחרת, והם יודעים, האויב הראשון בעולם, הפשיסט אמריקה, וסגרת ככה כל הים והאווירון וכל מיני, ובכל זאת הם חיים בסדר. הם מקימים. ויש עוד שאלה לגבי חמישה אזרחים קובנים שעכשיו נמצאים בצהוב. זה האנשים... מה בדיוק עושים פה, מה רוצים? עוד לא היה משפט. עוד לא היה משפט נגדם. הם בסך הכל היו בשביל דגים, לדוג בים, ושחבו אותם כאילו הם איובים. דווקא להפך. היה בעקבות, ארצות הברית היו מעורב בכל מיני מעשי טרור נגד קובה. בין היתר הם הפילו מטוס אחד ועשו עוד דברים. הם גנבו אותם מהים. והחמישה האלה היו, הם אולי היו, הם לא היו מעורבים במשהו, אבל הם רצו כאילו להגן על קובה מפני הטרוריסטי הזה, המוקד שלו במיאמי. זה קובנים שהיו במיאמי וניסו בדרך מודיעין כזה
ודבר לברר איך יכולים למנוע את המעשה טרור הזה. הם לא עשו שום דבר, כאילו הם לא היו מעורבים באלימות, לא שום דבר, אבל הם כן היו קשורים למודיעין הקובני בשביל למנוע מעשה טרור. כן, יש להם אתר אינטרנט, ליברן לא סינקוס, זה אני מקבלת. אני נסעתי לקובה עם 23-24 מהחבר'ה, יהודים וערבים, ואני נסעתי לטריפות, ובתו שנה את התוכנית שלנו היה למקום של תרופה, לאיזה בית חולים על העיניים, שם הם ידוע מהטובים בעולם, הם למדו אצל הרוסים ועכשיו הם הטובים בעולם בעיניים באורתופדי. ואני שמחתי מאוד שהם בדקו אותי, אמרו לי אתה צריך להישאר, נעשה לך זה ניתוח, זה תקרקתי היה. אמרתי לו אני נכנס בדלת, אני חוזר בתו דלת, אני חוזר הביתה ואני מבטיח לכם שאני חוזר לקובה. ואני שלוש פעמים אחרי הפעם הראשונה, זה כבר ארבע פעמים אני בקובה, מתרפא בעין, העין עכשיו זה בסדר, ואני מודה לעם הקובני, ובלי כסף ושום דבר לא קיבלו, לא ניתוח ולא אמפרציה. אמפרציה זה ניתוח, ושום דבר, שינה, אוכל, זה החשבון העם הקובני. ואני מאוד, ואני מבקש מכל בן אדם מהעם הישראלי, יהודי ערבי, שיבקר בקובה ויראה את האמת מה שהולך בקובה, ויענה לאלו שהם נגדי אנטי קובנו על מה שהולך, מה שמתפתח בקובה. זה עם מאוד מאוד פתוח, עדין, פתוח, חייכני, אוהב כל העמים, אוהב מאוד, וחיים בתנאים פשוטים, אבל עם חיים טובים. ואנחנו, כמו שאנחנו היינו בתנאים מאוד עממיים, בוא נגיד, אבל זה נתן לנו להרגיש את הקרבה יותר עם העם הקובנו. לא הרגשנו כמו תיירים או משהו כזה. כמה שאנחנו חברים טובים, היהודים והערבים, אותו מפלגה, וכל כך שמחו, ואתה יודע מה, ודווקא לעם הפלסטיני, עם המאבק שלו נגד הכיבוש ונגד כל מה שהולך במזרח התיכון. והאויב היחידי במזרח התיכון הוא הממשלות הימין ישראל מ-48 עד היום. לא רוצים ללמוד כוח. העם, לא לשמיד את העם. הכיבוש זה רק מוזייף. הם מוכרחים לחיות עם המזרח התיכון, עם ערבים ויהודים ביחד. לא יכול להיות. קובה גם מודל של כל, אין שם, לא הרגשנו בכלל בשום גזענות שם. יש שם מכל מיני עמים שם. יש הרי יוצא אפריקה, כל מיני. יש דבר חשוב מאוד. אין להם. שבחורה נכבדה כמו זאת לבנה לבנה ובעל שלה שחור, כן, ולהפך, וכולם אוהבים אחד את השני, אין להם אפליה, לא מין ולא גזענות ולא שום דבר, לא סקטוריאליים. כולם יודעים שהאויב הראשון ארצות הברית, אמריקה.